טוב שחזרתם אלינו כאן לאגו טוטל. אנחנו ממשיכים במסע שלנו להכרת הספורט המטורף הזה שנקרא MMA. אני מקווה שכבר יצא לכם לראות את משפחת גרייסי מפרקת את העולם ללא הבחנת משקל, גודל או שיטה. אבל גם אם לא זה בסדר, זה עוד ישודר שוב. בינתיים נמשיך ונספר לכם שבשנים הראשונות של הספורט נוצרה הבחנה ברורה בין שני סוגים של לוחמים. הסטרייקרים והגרפלרים. סטרייקרים מלשון to strike, להכות. הלוחמים האלה הגיעו משיטות כמו קראטה, אגרוף תאילנדי, קיקבוקסינג וכיוצא באלה. גרפלרים מלשון to grapple, להיאבק, להתגושש. אלה הגיעו משיטות כמו ג'ודו והיאבקות, וכמובן הג'יוג'יצו הברזילאי המהפכני של משפחת גרייסי. אז מי לדעתכם שלט בזירה בשנים הראשונות? הגרפלרים או הסטרייקרים? ובכן, אולי תפתעו לדעת שהגרפלרים פרקו את הסטרייקרים לחתיכות. כל מה שהם היו צריכים לעשות זה לקחת את הסטרייקר אל הקרקע, ושם רוב מה שהוא יודע לא שווה הרבה. ואז הם קטשו, חנקו, נעלו, כל הדרך אל הצ'ק. רויס גרייסי כבר אמרנו. טוב, ועכשיו אני נמצא פה עם רובי מונד, מטים חג'ימה קלאב ספורט. תשמע, היו לנו פה לוחמים שדיברו איתנו על אגרוף, על אגרוף תאילנדי, והיו לוחמים שהראו לנו ג'יוג'יצו ברזילאי על הקרקע, אבל בעצם יש את הממד ב-MMA שמחבר את הכל באמצע, של הירידות לקרקע, המעבר מקרקע לעמידה. אתה מדבר על קלינץ'. אני מדבר על קלינץ'. אז מה זה קלינץ'? קלינץ' זה החיבוק של שני לוחמים בעמידה. זה הרגע שלפני ההטלה לקרקע, או לפני שמתחילים לתת ברכיים לכיוון הראש. זאת אומרת שאנחנו רואים ב-UFC את שני הלוחמים עומדים ליד הגדר מחובקים, זה קלינץ'. זה קלינץ', נכון. אבל לפעמים זה נראה, נגיד ב-UFC שהם נשענים שם על הגדר בקלינץ', זה נראה כאילו הם נחים. כאילו הם מלצים את הזמן הזה לקחת אוויר. לא, הם לא נחים, כי העבודה בקלינץ' זאת עבודה מאוד מאוד קשה. אם אתה רואה דוגמה אגרוף, אז באגרוף תופסים אחד את השני ומחכים שהשופט יפריד ביניהם. אז זה מנוחה. זה מנוחה. אבל ב-MMA זה עבודה מאוד מאוד קשה. אתה צריך לדעת איך להשתמש בידיים שלך, איפה לשים את הידיים, איך למנוע מהיריב שיכניס את הידיים ושיפיל אותך על הרצפה. זאת אומרת שאם אתה נח בקלינץ', היריב ישר פשוט... כן, אם אתה נח חצי שנייה, יש סיכוי מאוד גבוה שיפיל אותך. יפה. טוב, אז תשמע, בדרך כלל משתמשים בי להדגמה, אבל הפעם באופן חריג הבאת איתך את אחד מהחבר'ה שלך. נכון, זה ויטלי איבנוב, לוחם דזרט קומבט. הקלינץ' הבסיסי של ההאבקות זה זה. יד אחד תופסת כאן את המרפק, יד אחד מאחורי הגב. אוקיי. משתמשים בזה דרך אגב גם בג'יוג'יצו ברזילאי. מכאן אנחנו עוברים לצד השני, תופסים את הקלינץ' בצד השני. בעצם כל אחד רוצה להכניס מה שנקרא אנדרהוק. אנדרהוקס, את היד מתחת לידיים. ואז לסגור מאחורי הגב. נכון, ברגע שנכנס לשני הידיים כאן, היתרון הוא שלי. אני יכול להטיל אותו אחורה, בעזרת הידיים והכוח, אני יכול להשתמש גם ברגל. אז בואו נגיד, לצורך ההדגמה, תראו לנו איך באמת מאבק שליטה של קלינץ' נראה. יפה, עכשיו בא לגבי הטלות של ג'ודו והיאבקות שבאות מתוך הקלינץ'. עכשיו יש כמה הטלות של הקלינץ'. יש הטלות לאחור, יש הטלות לקדימה. זאת הטלה של ג'ודו. אבל אם אתה לא מוכן, הבן אדם תופס לך כאן גב. בגלל זה זה מסוכן. בגלל זה זה מסוכן. אוקיי. אתה נותן ליריב שלך את הגב. הטלות של ההיאבקות זה בדרך כלל הטלות של הרגליים, סינגל לג, דאבל לג. מה עם ההטלות האלה שאתה נוען מאחורה? זה הטלת היאבקות קלאסית, לא? נכון, זה סופלקס. שתופס מכאן לאחור, מרים אותו וסגש. אוקיי, תודה רבה ויטלי. אז רובי, לסיכום, קלינץ' זה בעצם מצב שבו במעין חיבוק שני הלוחמים עומדים, ושם יוכרע אם הקרב ירד לקרקע או לא, המאבק בין שניהם. זה ממש לא מצב של מנוחה. נכון. שני הלוחמים עובדים מאוד מאוד אינטנסיבי. אחד מנסה להוריד, השני תמיד מנסה להישאר בעמידה. קלינץ' זה קורה הרבה בין סטרייקר לגרפלר, כי הגרפלר מנסה להוריד את הסטרייקר על הרצפה, והסטרייקר מנסה להישאר בעמידה. אחלה, סבבה, תודה רבה רובי.
אמא. אגו טוטל, ערוץ הקרבות.